ככה. מרום אהוב שלי. מרום בעלי היקר והאהוב. האבא הכי טוב בעולם, ודניאל, עמית, ארז ויונתן. הברכה הזו היא בעיקר לעצמי. מאחלת לעצמי שתמשיך להיות בעל לתפארת, בעל משקיע ואוהב, תומך, מפנק, שמשמש לי כל יום משענת. עוד אני מבקשת להמשיך להתעורר כל בוקר ולהרגיש מוגנת ובלי שום חששות. להמשיך להתרגש מהחיים ביחד איתך. להמשיך לדעת שאתה תמיד נמצא שם בשבילי, תמיד עומד שם לצידי. לך מרום אני מאחלת שמחה ואושר. תמשיך להגשים את כל החלומות המרובים שלך ולכבוש פסגות חדשות. מרום אהוב שלי, אתה אדם יחיד ומיוחד, ואין עוד אחד כמוך, רגיש, אמיתי, ותמיד, תמיד מזכיר לי מי אני ומה אני שווה. כל יום אני מבינה שעשיתי את הבחירה הנכונה לחיות לצדך. מרום, אוהבת אותך כל כך, ומאחלת לנו עוד הרבה שנים של חגיגות, ימי הולדת, ונישואים שמחים ומאושרים. אז יום הולדת שמח, מרום, אוהבת אותך. זה לא כזה ארוך, זה פשוט אותיות גדולות. האמת, יש הרבה מה לומר עליך, אבא, אבל אם המחקות שזה יהיה קצר. זה טוב. אז ככה. אני חושב שאבא שלי הוא בן אדם מיוחד. אני יכול לדבר עליו יום שלם רגע. אני יכול לדבר עליך יום שלם, על כמה אני מעריך אותך ומי אתה בשבילי. אבל אתה זקן ויש הרבה מה לומר, אז אנחנו צריכים לקצר. אבל אני בוחר לציין משהו אחד. משהו שלא פגשתי אצל הרבה אנשים בכל ימי חיי. אם נעזוב בצד את הטוב לב שלך, הנתינה, האכפתיות, האמביציה שלא נגמרת, והדרך שלך לדבר עם כל אחד בגובה העיניים, הדבר שאני הכי מעריך בך, זה היכולת שלך להוציא מכל אחד 200%. להביא כל אחד להרגשה שאיתך הוא יכול לטפס כל הר. איתך השמיים הם ממש לא הגבוהים. אני יכול לומר הרבה על איך זה לגדול בתחושה הזו, אבל אני בוחר להגיד תודה. אני זוכר את היום הראשון שלי כקצין. אמרתי לעצמי, אם אני אהיה קצת כמו אבא שלי, יהיה בסדר. אבא, היכולת שלך להוביל לפתח אנשים זאת אחת התכונות הנדירות והמיוחדות שהופכות אותך לכל כך מוצלח. יחד עם זאת, אני רוצה לבקש משהו קטן. אני מבקש שמהיום תיתן לעצמך את אותם כנפיים שנתת לי ולכל הסובבים אותך. אני מבקש שלא תפחד, לשים בצד קצת מאחריות ותשקיע בחלומות שלך יותר. תדע שאנחנו מאחוריך. כי כמו שפעם אמרת לי שהתחלתי לדבר על כסף והצלחה ואיפה אני רוצה להיות, העיקר, אמרת לי, זה לא להיות מאושר או עשיר, זה לא להיות עשיר או לעשות עוד אקזיט. העיקר זה להסתכל אחורה, בחיוך, ולדעת שאתה שלם עם הבחירות שעשית. אז אבא, אני מאחל לך שהשנים הבאות ושנים של שבירה, חלומות, התפתחות ובעיקר פיתוח עצמי, כי זה הזמן שלך להשקיע בעצמך. אבא, אני פה איתך ומאחוריך. אבא שלי אהוב יקר. תמיד אני אומרת שיום הולדת זו הזדמנות מצוינת בשבילנו לשמח את הקרובים אלינו. לאחל להם את הטוב ביותר ולהראות להם את האהבה והערכה הבלתי נגמרת שאנחנו מרגישים כלפיהם. כל שנה אני כותבת לך בדיוק באותו תאריך, את אותם מילים שלעולם לא באמת יצליחו להביע, את הקשר החזק הזה בין אבא לבת. הקשר שלנו יש. אבא שלי. אבא שלי שאף פעם לא מפסיק לשאוף ולהגשים את החלומות שלו. אבא שלי שלימד אותי מהי כנות, ערכיות, אהבה ללא תנאים. אבא שלי ששימש לי דוגמה לאורך 20 שנות חיי. זה שאני מתקשרת אליו בסוף כל יום ומספרת על ההצלחות והכישלונות.
על הרצונות והשאיפות. זה שאני מתלבטת איתו על כל צעד בחיי, ומכיר אותי הכי טוב בעולם. לא הרבה ילדים זוכים לגדול בבית פתוח, שבו אפשר לספר הכל, לטעות, לשתף ולהבין איך עושים את זה בפעם הבאה בצורה טובה יותר. ואני זכיתי. על כך אני רוצה להגיד לכם, לך תודה. אבא, אני מאחלת לך שלא תפסיק לשאוף. להיות האדם המרשים עם השכל על הכתפיים, שתמיד רוצה לעזור ולהשפיע כמה שיותר על כמה שיותר אנשים. הנדיבות, השלווה, התבונה והטוב לב, שכל מי שמכיר אותך בזכותם מתאהב. מאחלת לכל אחד רק שפע מהם. תהנה ממה שיש לך, תהיה מאושר ולעולם אל תפסיק לאהוב ולחייך. עמית. אז באמת הופתעתי, ורציתי להגיד תודה לכולכם שטרחתם לבוא, ואני רוצה להגיד תודה מיוחדת למשפחה. בסוף זו המתנה הכי גדולה בחיים, אז באמת תודה לכם, כי אני לא יכול עכשיו לדבר יותר מזה. המון המון תודה.